אבל זה גם זה תפס מקום, זה לכן זה אותו דבר. אבל בעיקרון, באתי להגיד, למרות שהמחשבה תופסת מקום, כן, אבל בדימוי שלנו היא כן תופסת מקום, כי איפה שיש מחשבה אין משהו אחר. אבל בדימוי שלנו מחשבה זה כאילו משהו שהוא לא ממשי, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא תופס מקום, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא במקום חומרי. בסדר? הוא לא במקום שנתפס על ידי החושים. המחשבה נמצאת במקום שלא נתפס על ידי החושים. מקום רוחני. מרחב זה מקום? כן, מרחב זה מקום. עכשיו, ולמרות שהמחשבה לא תופסת מקום שאפשר למדוד אותו בחושים, אף על פי כן, אתה יכול בתוכו לחוות מקום שנתפס בחושים. מרחב זה מקום בהגדרות של בהגדרות שלנו במציאות, אולי יש מרחקים אני באתי להגיד עזור לדבר מה שאמרת, אני אסביר עוד פעם, אנחנו מדברים פה על החוויה של המקום בן אדם מה שאמרת שכאילו שבחלום כאילו אין לו מקום עכשיו, מה? תסתכל מחשבה תופסת מקום כל דבר שקיים תופס מקום גם כלום תופס מקום הוא תופס את המקום של לא כלום כל דבר תופס מקום מה הוא תופס את המקום של מה שלא הוא עכשיו אלא מה יש מקום שאתה יכול למדוד אותו במטר רץ בחושים אתה רואה חוש העיניים רואה מודד יש מקום אתה מבין שזה תופס מקום אבל אתה לא יכול למדוד את המקום הזה זה מחשבה כן אבל הוא עדיין תופס מקום עכשיו לכאורה מה תופס פחות מקום מחשבה או חדר? מחשבה. נגיד אם אתה נגיד אומר לך אין כניסה, אתה אומר אני יכול לחשוב על זה, אני אומר לך תחשוב כמה שאתה רוצה, זה לא תופס מקום, נכון? כן. אז אתה אומר אם לחשוב לא תופס מקום, אז איך יכול להיות שבתוך המחשבה יהיה מלא מקום ממשי? כן. כי כשאתה בתוך החלום שלך, אתה יכול ממש למדוד, ללכת, לצעוד, זה מה שאתה רוצה. אבל איפה זה נמצא? בשום מקום. בשום מקום ממשי. אבל גם תפיסת המציאות שלך. משמע שגם המקום שלך פה, מה הוא, לא יודע, אבל אל תהיה בטוח שהוא, לא, אבל זה באמת קיים. מה זה, זה לא יחתר? לא, אבל התפיסת המציאות שלנו היא תפיסה, היא מחשבה, היא לא, היא יותר לפני הכל, אחרי הכל היא מחשבה. כן, אבל אתה אומר, אני חושב, אבל אתה אומר, אבל אני חושב על משהו ממשי. כן, אבל יש מישהו שאומר, נכון שזה מחשבה, אבל זה על משהו אמיתי. אני מחד גם אם זה אמיתי. אני מחד גם אם זה אמיתי, אבל המקום עצמו הוא לא, אתה יכול ללמוד מהחלום. אבל אם אתה מדבר על זה כמחשבה, וזה כמחשבה, האם יש בדיוק, אין הבדל ביניהם. מי אמר שיש הבדל? אני בעד שאין הבדל. הלאה. אוקיי. רגע, מי אמר שזה, המדידה בחלום היא אמיתית, כאילו, פיזיקלית. אני אענה לך. כשאתה בחלום, זה נראה לך אמיתי, על זה אנחנו מסכימים. לא, אבל הרבה דברים נראים לי אמיתיים בסופו מתבדל. כשאתה בחלום עצמו, לפני שהתעוררת. לא, אבל גם במציאות, אני מודד משהו ואני יכול לטעות. נכון, אבל שאתה עכשיו, נגיד שעכשיו אתה ישן, נרדמת, אבל אתה הולך, טיילת איפשהו, אתה טיילת באיזה מקום, נכון? ואיפה המקום הזה? בשום מקום. נכון? עובדתית. הוא לא תפס מקום. טיילתי במקום שאני... הוא תפס מקום בזמן שיותר קטנים ממה שהוא חווה. אם טיילתי במקום שאני... למה אני שואל? רגע. אז למה אתה שואל? רגע, שנייה, הוא, כן. אם עכשיו אני בחלום, אני יכול להיות במקום שהייתי בו כבר פעם. אתה לא נמצא שם. אתה נמצא במקום חדש. אבל אני רואה את המקום שהייתי בו פעם. אבל זה לא שם. נגיד לדוגמה, נגיד שהיית בקיוסק, ואתה חולם על הקיוסק. כן. אם היית, עכשיו היית בקיוסק? לא, כי אם היית תגיד למה היה שם. לא, לא הייתי שם. אבל באותו מידה אני יכול לחשוב על הקיוסק, כשאני פה. אין הבדל, נכון. עכשיו, למה אתה שואל את זה? כי אתה לא היית בהתחלה של הפרק. הסברנו שאין הבדל בין מחשבה לחלום. מה זה חלום? מחשבה, כשאתה... מה זה חלום? זה מחשבה שאתה נמצא בתוכה בהזדהות. נגיד לדוגמה, נגיד שמישהו עכשיו ירביץ לעץ. ירביץ. אתה אומר, זה לא אני, אבל אם אתה תיכנס לחווה שזה אתה, אתה צריך להשתכב. זה הכל, כמה אתה מזדהה. לא, זה כמו שמישהו שואב חיות, אתה רואה שמישהו כאילו תלף לך, זה כאילו יתעלל בו, ואז הוא כאילו מגיב. נכון. זה אחד שזה לא מעניין. זה שאלה מעניינת. כן. זה מעניין, כי יש מחשבה, ואני אמר שהמחשבה היא פה, בגוף, אולי היא דווקא בחוץ. מי אמר? לא יודע. באמת אני לא שמעת את זה יפה. אני אומר שזה גם וגם. ראית את זה אופי? הלאה. לא, סתם. או שזה לא בשום מקום, או שזה... לא, שזה באמת. הכל יכול להיות, אוקיי. ועבור האדם שנמצא, תמשיך אתה. ועבור האדם שנמצא בתוך החלום, עבורו יש חוויית מציאות מלאה וממשית. ואדם לפעמים אפילו מתעורר מתוך החלום אל תוך חלום אחר. רגע, זה נכון שאתה נמצא בתוך חלום, מבחינתך יש לך חוויית מציאות ממשית.
עכשיו, בחלום יש לך את כל החושים. מה אחד החושים שהכי פחות יש לך בחלום? ריח. ריח. אתה לא רואה בחלום? אתה לא נוגע, אתה נוגע. ריח. למה ריח יש לך פחות בחלום? כי אתה פחות מפעיל אותו במשך היום. נכון. אם היית... מה? זה לא דבר מטיבי. אם אתה היית, אם העבודה שלך במשך היום הייתה להריח נגיד ינות, אז בחלום היית חווה את הריח. זאת אומרת, הכל קיים. השאלה היא רק כמה זה נמצא, עד כמה זה ממלא לך את התודעה. אז אתה יכול להגיד, מה שאדם כאילו מתעסק בו, זה מה שהוא חולם. מה שאדם עושה בו במחשבה. לא, באתי להגיד רק שבעיקרון במחשב, אין הבדל בין חלום למציאות, בכולם יש את אותו דבר. יש לי שאלה, בן אדם שלא נראה שעיוור, למשל? גם הוא חולם, מה חשבת שהוא לא חולם? יש לו ראייה בחלום? יש לו ראייה גם במציאות, רק שהוא קורא לזה משהו אחר. היה ביוטיוב על איזה צייר טורקי שלא ראה מימיו, והוא מצייר ציורים. איך? אין מושג. מה חשבת שנגיד עיוור, אומרים לו את המילה שולחן, מה, אין לו בראש משהו? יש לו בראש משהו. למה זה מצטער לו כמשהו? איך הוא יתקשר? מה זאת אומרת? למה שזה לא יצטער למשהו? למה אם אתה אומר לי שולחן, אני רואה את השולחן, אני מצייר לו כמו שלום במחשבה שלי. דמיין את הירח. היית בירח, אבל היית שם. דמיין בלברות. אז הנה דמיין את זה. אבל עיוור לא יודע בכלל איך נראה פיל, הוא אף פעם לא ראה פיל. לא, בעיניו זה נראה, אבל בצורה אחרת. בעיניו לדוגמה, נגיד, הוא נגיד שאומרים להגיד נראה, הוא מתכוון לצליל מסוים. מה לא הבנתי? יש לו איזה אימג' כזה, בצורה אחרת. אוקיי. מה זה נראה? נראה זה חוויה. איך שפיל נראה? הוא יכול להגיד לך שפיל נראה בצורה אחרת. נכון. אז הוא גם הוא צודק? בעיניו, כן. מה שכן, אבל דבר מעניין, אצל עיוורים מאוד קשה להם להבדיל בין חלום למציאות. תדעו את זה. כי אצלנו, כי איך אתה יודע שזה חלום ומציאות? אתה רואה לפי השמש, אור, יום, לילה. אבל אם היית במערה, וכל פעם שאתה מתעורר, אתה רואה חושך. איך אתה יודע אם אתה בחלום ומציאות? בכל מקרה, אצל עיוורים, יש קטע שאתה צריך להרגיל אותם, מתי לישון, מתי לקום, שאיך תדע אם את, כאילו, כי איך הוא יודע אם הוא עכשיו יתעורר או לא יתעורר? שאלה, יש לו חוש כזה. יש. כל מה שבאתי להגיד, שיש שם משהו יפה, בקטע של ההבדל בין שינה לערנות. באתי להגיד שיש להם דבר יפה שאין הבדל. יש להם הבדל פחות. להם יהיה יותר קל להתחבר, פחות קליפות. להם יהיה יותר קשה להבין את הנפרדות. זה מה שתכוונתי. אמרתי להם יותר קשה. אתה אמרת שיהיה יותר קל. קל להבין את האחדות. ומה אני אמרתי? אותו דבר, הפוך. שיהיה לו יותר קשה להבין את הנפרדות. אוקיי, זה שאמרת. טוב, אבל זה הפוך. באתי להגיד איפה חיסרון. הוא לא הבין על מה אנחנו מדברים. יש לו פחות מרחב וחשיבתי. אני אמרתי שזה יותר יתרון בבית נושא. זה מה, אז אני אמרתי שזה חיסרון. באתי להגיד שזה שני צדדים. נכון. אוקיי, והאדם, עכשיו אני לא יפה. והאדם. והאדם לפעמים, בפסקה, ועבור האדם. ועבור האדם שנמצא בתוך החלום, עבורו יש חוויית מציאות מלאה וממשית. והאדם לפעמים אפילו מתעורר מתוך חלום לתוך חלום אחר. מה שנקרא חלום בתוך חלום. כשאדם חווה שהוא מתעורר מאיזה חלום אל מציאות אמיתית, ואחר כך הוא מבין שהוא עדיין נמצא בתוך החלום. שגם הוא עצמו נמצא בתוך מציאות אחרת, שנתפסת בעיני האדם כמציאות אמיתית יותר. מי שזה קרה לו יודע, מי שזה לא קרה לו יכול לדמיין שזה קורה. זה הכל. בן אדם בתוך חלום, מתעורר ומגלה שהוא בתוך חלום. לא, אני פעם אחת. אבל לפני שהוא עשה, ולפעמים זה גם קורה לך אחד בתוך השנים, ברצפים כאלה. זה מאוד מקסים. אוקיי, עכשיו נעשה הפסקה ונפסק.